שלום לכולם, בווידאו הזה אנחנו רוצים להראות איך אנחנו מייצרים חיפוי קירות, או לאו דווקא חיפוי קירות, אנחנו מייצרים עיבוד שנמשך על פני מספר יחידות, על פני ארונות, על פני חלקים. במקרה הזה אנחנו נתחיל לייצר קודם כל חיפוי קירות, אנחנו נבחר את הקיר, אנחנו נבחר את האייקון של העיבוד, ואנחנו נגיד לו הפעם של החלקים בפרויקט, ונגיד לו אנחנו רוצים קיר. מה שיקרה, התוכנה לבד, אתם רואים אחרי שנלחץ על הכפתור, היא לבד תזהה את כל הארונות שבקיר, את כל החלונות, הדלתות, והיא תייצר לנו את החלק שנשאר אחרי הרווח. זאת אומרת, לא נצטרך ללכת ולנקות את הדברים. קיבלנו את הקיר שאחרי כל הניקוי של החלקים. מה שאנחנו עכשיו צריכים לעשות, זה לחלק את זה, כי זה לא נכנס לנו פלטה. אז יש לנו אופציה לפי תבנית, שאנחנו בוחרים, אתם רואים את התבנית, יש כל מיני אופציות, אבל זה לפי תבנית. שאנחנו פשוט מחלקים, התוכנה חילקה לנו את כל החלקים לפי התבנית שקבענו. עכשיו אנחנו רק צריכים לקבוע לאיזה חומר, אנחנו יכולים לקבוע כל אחד לחומר אחר, או להחליט פה במקרה הזה שכולם מאותו חומר. וזהו, בלחיצת כפתור אחד קיבלנו את כל החלוקה של החיפוי קירות, כרגע זה בלי עיבודים, אבל הכל מחולק בדיוק לפי הקיר ולפי האלמנטים של הקיר. בשלב הבא אנחנו נרצה לעשות עיבוד. כדי לעשות עיבוד אנחנו צריכים לבחור את החלק הראשון שאנחנו רוצים ממנו להתחיל, את הפינה השמאלית התחתונה. אנחנו בוחרים אותו, על ידי מקש רווח אנחנו בוחרים את הצד, ועם ה-page down, page up אנחנו מחברים את הפינה, פינת ייחוס, מאיפה אנחנו מתחילים לספור. אתם רואים, עם ה-page down, אתם תראו שם של מספר. ברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו עושים על machining out, ואז התמונה מסתובבת אלינו. מה שאנחנו עכשיו צריכים לעשות זה שתי שלבים. דבר ראשון, לסמן, לעשות, יכול להיות מלבן, יכול גם כל סימון אחר, של האזור שבו אני רוצה שיהיו העיבודים. זאת אומרת, בתוך החלק הזה, כל מה שיתפס, גם אם זה חלקי חלקים, יהיה העיבודים. כרגע אנחנו נוסיף רק את הקטע, נעשה רק חריץ, אז אנחנו רק נבחר כלי, עשינו פלוס, ולא נשנה הרבה, רק נבחר כלי שיש לנו, ונעשה סייב. זאת אומרת, יש לנו שם את המרווח בין החריצים, וסייב. בגלל שעשינו סייב, עכשיו נשאר לנו ללכת לעיבודים. אנחנו צריכים לוודא רק שה-V לא מסומן, שלא יהיו לנו עיבודים מחוקיות, וללחוץ על הרפרש של העיבודים. ואז אתם תראו שבפועל אנחנו רואים פיזית בפרויקט עצמו בדיוק את החריצים. ואנחנו רואים גם את ההמשכיות של החלקים בדיוק לפי הקרסון שבחרנו. אפשר לעבור מקרוב, אפשר למדוד, אפשר לראות בדיוק. איך שכל חלק קיבל את מה שמתאים לו ואת ההמשכיות. כמה כלפי מעלה וגם כלפי צד. זאת אומרת שאם הפאטרן היה פלטה לאורך או פלטה לרוחב או חלקים בגדלים שונים, זה היה מתחלק, אפשר לעשות שבלונות לחלקה לאיזה מידות שרוצים. ברגע שעשינו את זה, מה שנשאר לנו עכשיו לעשות זה לשלוח את זה לנסטינג, והתוכנה לבד, אתם תראו תסדר את זה ותעשה את העיבודים. במקרה הזה זה לא דלתות או לא חלקים כאלה, אז אין להם עיבוד צד שני, זה רק חיתוך וחירוץ. אתם רואים שכל חלק קיבל את הצורה שלו, ומה שנשאר לנו זה לשלוח את זה למכונה וכבר זה מוכן עם החריצים. כמובן שאפשר לסובב, כי זה חלקים לצבע. אם היינו מגדירים שאי אפשר לסובב, אז היינו צריכים לקחת בחשבון שאם ייכנס בפלטה או לא ייכנס. ולחלק בהתאם. פה אתם יכולים לראות שממש כל חלק, תראו, ניקח דוגמה של חלקים, כל חלק והצורה שלו, וקיבל את החריצים בדיוק לפי הצורה שלו, לא יתהפך הראי ולא כלום. אנחנו גם יכולים לעשות גיאומטריות אחרות, במקרה הזה בחרנו חריצים, אבל אפשר לעשות כל מיני צורות וכל מה שמגדירים בסקץ', כל העבודות, פוקטים או כל מה שרוצים שמתמשך. כמו שאמרנו, זה גם עובד על ארונות, זאת אומרת, אני לא חייב לעשות, פה במקרה הזה אני בוחר חזית אחת, אני יכול לבחור כמה. גם אותו דבר, בוחר לה במקש רווח איזה פייס, ועם הפאג' דאון בוחר את הפינה השמאלית תחתונה. עוד פעם הולך אותו מקום לעיבודים, machining out, וזה יתיישר לי מול העיניים. בדיוק אותו תהליך. אני עושה במלבן, אני תוחם איזה חלקים אני רוצה, וכמובן אני רוצה שכל החזיתות, אפילו שזה מבטא כמה ארונות, אני עושה. פה אנחנו נעשה איזה ניסיון קטן, נשנה את הזווית של החריצים. נעשה אותם לאורך, כל הזווית יכולים גם 45 מעלות, אבל במקרה הזה ניתן להם זווית של 90 מעלות, ככה שהוא יסתובב לאורך. נבחר קרסום. חייבים כמובן לבחור קרסום שקיים, אם נבחר קרסום שלא קיים, לא יהיה לנו כלום. ואותו דבר, נעשה רפרש ונראה בפועל בפרויקט איך אנחנו מקבלים את החריצים שלנו. שאתם רואים, עכשיו זה הולך לאורך. אפשר לראות מקרוב, אתם תראו שזה ממשיך, ממש ממשיך אחד את השני.
עכשיו, בניגוד לפעם הקודמת, יש לזה גם קידוחים צד שני, אז אנחנו נצפה שנראה לחלקים של החזיתות שתי פלטות. זאת אומרת, גם קידוח צד שני, שזה הפך אותו, מה שאין לו חריצים לא צריך להפוך, אבל כל החלקים שקידוח צד שני קיבלו הפיכה, וככה אנחנו מקבלים את זה. תודה רבה ובהצלחה.